הכוכבת העולה אלפרדה ריטר זה עתה ירדה מן הרכבת ושובה מהעיר הלבנה, הלוא היא מוסקבה. נדמה כי זהו יום חג עבור הבינאים, וכיאה ליום מסוג זה כולם לבושים בהדר. כעת עושה את דרכה הכוכבת על הצלמים והתקרבה אל הטרקלין, שם תפגוש לרעיון קצר את הר פיקסל והר הלברשטיין. הר פיקסל? הר הלברשטיין? יש לך סימנים של הנגייקות? ערי לנו. אנו רוצים פרטי פרטים. דיטלס. איך הייתה המוסקוויות? אה? יש לך רשמים? בטח סבלת נורא. לא? בטח, בוודאי סבלת נורא. תארי את החיים שלך בתור הסירה במוסקווה. ספרי לנו הרשמים שלך בשביל מהדורת הערב, בבקשה. ספרי למהדורת הבוקר. איך הייתה האווירה חזרה? רבותיי, אני מודה לכם על העניין הרב. זה באמת נוגע ללב שהבינאים האהובים שלי שמרו את העדתם אליי. אני מודה לכם מכל הלב שכל כך טרחתם באופן אישי. הייתי בשמחה גם מחכה עם פריקת המזוודות, אולם אינני יכולה לומר לכם אלא שהיה מאוד מאוד מעניין, ששום דבר רע לא קרה לי הנסיעה חזרה הביתה הייתה אומנם ארוכה, אבל אפילו לא במקצת קשה. ושאני מאוד שמחה להיות שוב בבינה אהובה. מעניין. אז הנסיעה חזרה הייתה ארוכה וגם קשה. את מוכנה להודות בזה? רק רגע. נראה לי שאת ההקדמה כבר כתבתי במערכת. תסלחו לי רגע. כן. מהשבי הרוסי נפדתה ועשתה האמנית האהובה לדרכה והארוכה והקשה חזרה הביתה. וכשהגיעה ליעדה סוף כל סוף, האמנית הגירה דמעות שמחה על היותה שוב בעירה האהובה, וינה. דוקטור שלי, את זה לא אמרתי. לא, להפך, מה שאני אמרתי זה שבכל הנוגע אליי, אינני יכולה להתלונן על כלום. מעניין. זאת אומרת שהאמנית מסתכלת אחורה בשוויון נפש אירוני מסוים על כל מה שעבר אליה, כן? דוקטור, את זה לא אמרתי. אני מזועזעת. לא, אבל אז כשהמבקר ינן את זיכרונה, אלברשטיין, היא ביטה זעזוע. היא נזכרה בצורה נרגשת כיצד ניתנו על כל זכות דיבור, על כל התלונן. אבל דוקטור, מה אתה מנסה לעשות? אני בשום אופן לא יכולה לומר... אפילו לא יכולה לומר. אבל באמת, אני לא יכולה באמת לומר. אבל באמת... את לא מבינה? היום אפשר לומר כבר הכל. אבל אפשר לומר הכל. קהל הקוראים רוצה לקרוא. נכון. כאן זה לא רוסיה. כאן יש את חופש הביטוי. כאן, השבח לאל, מותר לומר הכל. ואת תגידי, איזה עיתון התעניין בך ברוסיה? רייטר, גלי תבונה. מה רע בקצת פרסומת במקום שאת מתכוונת להופיע? נו אז. אבל רבותיי... זה הרי מצוץ מהאצבע. לו הייתם יכולים לראות את זה בעצמכם, לו הייתה לי איזושהי תלונה מזרית על הצקות ברחוב או במשרדים, אתם מעלים על דעתכם שהייתי שותקת? במילים נרגשות, רייטר תיארה כיצד ההמון מאח את אצבעותיה, כיצד הציקו לה במשרדים כאשר רק הביאה תלונה מזרית, וכיצד הייתה חייבת לשתוק נוכח כל ההתקפות האיומות האלה. אבל דוקטור, אתה חומד לצון. כן. אני אפילו יכולה לומר לכם שהשוטרים באו לקראתי. עשו ככל שביכולתם. אני יכולתי ללכת לאן שרציתי ולחזור הביתה אחר כך. אני מבטיחה לכם, אם לשנייה אחת הייתי מרגישה כאסירה. היית מספרת שבמקרה אחד השוטרים באו לקראתה כאשר ניסתה לצאת מהבית, אחזו בזרוע, החזירו אותה בכוח חזרה הביתה, ושלמעשה חיה חיי אסירה. כעת אני באמת כועסת. אין זו אמת, רבותיי. אני מוחה. היא באמת כעסה נוכח כל ההתקפות האלה, נוכח מחיותיה חסרות הטעם. אין זו אמת, רבותיי. לא אמת. מה זאת אומרת לא אמת? כל מילה שכתבתי יצא מפיך.